שלום לכם, וטוב שחזרתם, כי היום נלמד על קבוצות אחרות המגיבות עם הקרבונילים לקבלת חומרים הנקראים אימינים או בסיסי שיף. הריאקציה שנסתכל עליה היא ריאקציה של קטונים או אלדהידים עם חומרים הנקראים אמינים, בעלי הנוסחה הכללית RNH2. שימו לב, שברגע שרשמנו את הקבוצת ה-NH2, החנקן קשור לקבוצת R1, ולכן אמין הוא אמין ראשוני. כשאמין ראשוני מגיב בקטליזה חומצית עם קרבוניל, זוג אלקטרונים של החנקן תוקפים את הפחמן הקרבונילי לקבלת קרבינולאמין, בדיוק כמו שעשינו כבר מספר פעמים. צורון הקרבינולאמין מאבד מים ומקבלים חומר המכיל קשר כפול פחמן חנקן שנקרא אימין. חומרים אלו נקראים גם שיף בייס, או בעברית בסיסי שיף. התהליך דורש כמות קטליטית של חומצה, ומתברר שהריאקציה תלויה ב-pH. וערך ה-pH הטוב ביותר לביצוע ריאקציה הוא כ-4.5, ואנחנו נבין עוד מעט למה. בואו נעבור יחד על המנגנון. קודם כל, היות שיש קצת פרוטונים עקב ה-pH החומצי, נקבל פרוטונציה על החמצן הדלטה מינוס של הקרבוניל, לקבלת פחמן שהוא יותר אלקטרופילי. זוג אלקטרונים של האמין יתקפו את הפחמן לקבלת אמין טעון במטען חיובי. מולקולת מים נוספת תוציא את הפרוטון לקבלת החומצה בחזרה ואת החומר קרבינולאמין. אז מה יש לנו בתמיסה? יש לנו חומצה. לכן חמצן שהוא יותר אלקטרושלילי מחנקן יגיב עם זוג אלקטרונים שלו, עם פרוטון, ולאחר הוצאת מים נקבל קרבוקטיון שיוצב על ידי רזוננס. כשמים לוקחים את הפרוטון מהאמין הטעון חיובי בפעם השנייה, נקבל בחזרה את החומצה ואת האימין שלנו בתור התוצר. הנה דוגמה נוספת שכדאי להכיר בה מגיבים ציקלואקסנול עם אמין ראשוני. שימו לב שכל הריאקציות מתרחשות בשיווי משקל, וכך אפשר גם ללמוד על הריאקציה של הידרוליזה של אימינים, כפי שהיה לכם בשיעור בית, הפרק הקודם. אז למה בעצם קיימת תלות ב-pH? בואו נסתכל על קבוע מהירות הריאקציה כפונקציה של ה-pH. ניתן לראות שקרוב מאוד ל-pH של 4.5, מהירות התגובה היא מקסימלית. האמין שנמדד הוא הידרוקסילאמין, שזה בעצם אמין, בו קבוצת ה-R הוחלפה בקבוצת OH, אבל הכימיה נשארה אותו דבר. בואו נראה מה קורה ב-pH חומצי מאוד או בסיסי מאוד. ב-pH נמוך, כל זוגות האלקטרונים של ההידרוקסיל אמין הקיבו עם החומצה, ולכן אין כמעט זוג אלקטרונים חופשי על האמין שיכול לתקוף את הפחמן הקרבונילי. ב-pH גבוה, אין ממנים חומצים שיכתבו את הקרבוניל ויגיבו עם החמצן, ולכן האמין לא מספיק נוקלופילי. אז קצב התגובה קטן מאוד. ב-pH של 4.5 יש מספיק אמין חופשי וגם מספיק קרבוניל מאוקטר, ולכן זהו ה-pH האידיאלי ביותר לתגובה. היות שרשמנו קבוצת R בריאקציה באופן כללי, נוכל לשנותה וכך נקבל דרך אותו מנגנון את החומרים הבאים. אם נגיף קטון או אלדהיד עם הידרוקסיל אמין, מקבלים חומרים שנקראים אוקסיבים. אפשר לעשות את הריאקציה עם סמיקרבזיד ולקבל את החומר סמיקרבזון. ריאקציה נוספת שאפשר לבצע היא עם דידיטו פנילידרזין לקבלת דיניטו פנילידרזון. שימו לב למבחר הרב של אפשרויות והחומרים שניתן לקבל רק על ידי החלפה מהי קבוצת ה-R. איזה יופי. בשיעור הבא נראה איך מים וכועלים עוברים ריאקציות עם קרבונילים.
זה יהיה פרק, בוא נדבר על קבוצות הגנה. רוצים לדעת מי מגן על מה? אז אל תחמיץ את הפרק הבא. להתראות.